ולכן הלכנו לחפש את המפלגות הזעירות והמוזרות. אנשים שעזבו את המוסך שבו הם עבדו, הספינה שאותה הם השיטו, בית הספר שבו הם לימדו והחליטו שהם נועדו לגדולות. הם צריכים להנהיג את עם ישראל. מי האנשים האלה? שלום רוני שטוצ'ינסקי. קודם כל, אנשים מאוד מאוד אמיצים. דרך אגב, אתה החלטת למי להצביע? לא, אני חיכיתי לזה שתגיד לי היום את כל הרשימה הזאת. אז זהו, אני עכשיו מרחיב לך את אפשרויות הבחירה. ונתחיל מהמפלגה אולי המוכרת ביותר והזויה ביותר. קדימה. דוד! יש סתימה! כל הקולות צפים! אוקיי, אלה מפלגת הפיראטים שרצים בפעם השנייה, השלישית, מי יודע כמה? המפלגה נוסדה בשנת 2013, וזאת לא הפעם הראשונה שהם רצים. מה הם רוצים? מה הם רוצים? קודם כל, מדיניות מתירנית כלפי שיתוף קבצים, ביטול זכויות יוצרים ופטנטים. ועל זה הם רצים מאז 2013, בכל המערכות הבחירות? לא רק על זה, הם גם דוגלים בדינמיקרטיה, שזה... שילוב של... דינמיקרטיה? כן, דמוקרטיה דינמית, שילוב של דמוקרטיה ייצוגית ודמוקרטיה ישירה. כלומר, כוחו של אדם להפקיד את כוחו הפוליטי בידי נציג לרגע. כלומר, הם יכולים לבחור בך, שאתה תהיה לראש הממשלה. כמה קולות הם קיבלו? השיא זה 2000, אבל פה בישראל אולי זה לא כל כך מצליח, אבל באירופה זו הייתה תופעה של ממש בשוודיה וגרמניה. זה מפלגה עולמית? מפלגה עולמית, כן. שנכנסה לפרלמנט בשוודיה ובגרמניה, הם כמעט 9% מהקולות של הבוחרים. פה הם קצת לא הצליחו. עכשיו, מהפיראטים, בואו נעבור לרב חובל. לרב חובל. עכשיו המפלגות הערביות בטיפול נמרס להישרדות מאחוז חסימה, מה הם יכולים לעשות? אנו נהיה השותפים האמיתיים, הם כולם למען כל האזרחים, לשמירה על מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, לכל אזרחיה, מפלגת איחוד בני הברית, בני אברהם, אנו יכולים. תצביעו יוד נון בהנהגת רב...